זלמן, מה קרה? זלמן, פרצה מלחמה? מה זה הרעש הזה? שכחת, חיימקה? ביקשת שאזכיר לך. מה שתזכיר לי, מה? חשבתי להתחיל לרעידת אדמה. אני הגזמתי? אתה ביקשת. אני ביקשתי? אז אתה יודע מה? מויכל טויבס, תודה רבה, אני מסתדר מצוין. לא צריך שום דבר. אז אולי אתה זוכר מה ביקשת שאזכיר לך? אולי אתה זוכר מה ביקשת שאני אזכיר לך? אני זוכר מצוין, תודה רבה. נו? אני ביקשתי בקשה חשובה. ואתה לא זוכר. משהו חשוב, חשיבותי כזה, מלא, מלא חשיבות. קריאת שמה, חיימקה, קריאת שמה. יש עוד 10 דקות. השם אלוקינו, מה שלך. אתה רואה של השעונים שלי יש תפקיד חשוב. התורה קשורה עם זמן ומקום, חיימקה. וזמן, זו המומחיות שלי. לכם באמת, זמן זאת המומחיות שלי. למעלה מזמן ומקום. אתה חי בעבר, זלמן. אתה חי בגלות. אנחנו כבר בגאולה. דיהך צצאי. על מה אתה מדבר בכלל? באמת? תסתדר לבד ללא השעונים שלי. כן, ברוך השם. אני עסקן חשוב, כולם פה מכירים אותי. כולם יודעים, אני כל הזמן עוסק פה בגמילות חסדים. מה הבעיה? בשעה 12 אני צריך להזכיר לאדון תורג'מן לקחת את התרופות שלו. ובשעה 1 אני צריך להזכיר לאדון מרציאנו לפתוח את השער. בשעה 2 אני צריך להזכיר לגברת מרמנשטיין להדליק את הגז, ובשעה 3 אני צריך להזכיר לגברת קורנשטיין לכבות את התנור. פשוט מאוד. קלה קלות. אני אכוון לך צלצול לכל שעה. יהיה לך צלצול לאוכל, יהיה לך צלצול לתרופות, יהיה לך צלצול למרק, ואחרון חביב, יהיה לך צלצול לתנור. תודה רבה, אני מסתדר מצוין. חיימקה, אתה מבולגן. עדיף שתודה בזה. בסדר, אז אני מבולגן. אבל אתה יודע מה? אני מבולגן חסידי. יש לי קצת היסח הדעת. אבל אתה יודע מה כתוב? גם משיח בא בהיסח הדעת. אתה, עם כל השעונים שלך, יש לך איזה צלצול של גאולה שם? שאלה טובה. תשמע מעשה שהיה. בסעודת משיח האחרונה, בדיוק בכוס הרביעית, פתאום אני שומע צלצול כזה מאחד השעונים. אני הבנתי מיד שזה צלצול של גאולה. טוב, אני באמת צריך תזכורות. מה אני עושה? אני אכין פתקים. טורג'ה, אבל הוא כל הזמן מבלבל אותי. גם הפתקים האלה סתם מסבכים אותי. אני יודע. אני אעשה לי סימנים, כמו בפסח. לאדון תורג'מן, אני צריך להזכיר לתרופות. אז יש לי פה, זה דומה לתרופות. אני אשים לי פה, כנגד השעה 12, שתי נעצים אדומות, ונעץ אחת לבנה. אחד כנגד המספר 1, ועוד 2 כנגד ה-2. זה בעצם יזכיר לי שב-12 צריך להזכיר לתורג'מן לקחת תרופות. בשעה 1, אני צריך להזכיר לאדון מרציאנו לפתוח את השער. למה הוא צריך לפתוח את השער? כדי שיגיע השליח. ואיך שליח מגיע? עם רגליים. ומה יש לו על הרגליים? נעליים. אוקיי, ולגברת מרמנשטיין, אני צריך להזכיר להדליק את הגז. להדליק את הגז. שני גפרורים כנגד השעה 2. ובשעה 3 אני צריך להזכיר לגברת קורנשטיין להדליק את התנור כדי שיהיה לה עוגת גזר. מצוין. זלמן? כן, חיימקה. לוי, ידוע לך שאני מסתדר מצוין. האומנם? גם בלי כל השעונים מהירי המתים שלך. עוד נראה, חיימקה. עוד נראה.
עוד פעם אתה עם השעונים שלך, אתה מפריע לי לעבוד. ממילא, אתה צריך לזכור משהו בשעה 12 בדיוק. בסדר, בסדר, הייתי מסתדר מצוין גם בלי כל ההזקות האלה שלך. שעה 12, מה אני צריך לזכור עכשיו? אדון תורג'מן, נעליים. הלו, כן, אתה שומע? אדון תורג'מן, אתה מכיר? מצוין, אני רוצה שתגיע אליו עם זוג נעליים חדשות. כן, הנעליים שלו בלויות לגמרי. היום, היום. מצוין, תודה רבה. שלום. גזר. זה בטח למשפחת קורנשטיין. הם רוצים לגדל בטח ארנב. מסכנים, זוג גלמודים. אבל למה ארנב? ארנב זה חיית טמאה. אני אשלח להם דג זהב. יפה כזה, עם קסקסים. הלו, כן, אתה שומע? למשפחת קורנשטיין, תקשיב טוב, אני רוצה שתיקח עכשיו דג זהב הכי יפה, עם אקווריום, עם כל התוספות, ותשלח להם. הם מסכנים, הם חיים לבד שם, כן, יש להם דג זהב שיבדר אותם קצת. מצוין, תודה רבה, שלום. נו זלמן, חשבת שאני לא מסתדר? אז כאן חיים כשולט במצב. זלמן, שוב השעונים שלך. הלו, כן, כן אדון תורג'מן. מה זאת אומרת? לא הזכרתי לך על התרופות. ואתה לא מידה 28 בנעליים? כן, אני, רק שנייה אדון תורג'מן, יש לי פה. הלו, כן, כן אדון מרציאנו. שכחת לפתוח את השער? כן, אני, אתה צודק, אני הייתי צריך, אדון מרציאנו, שנייה אחת. הלו, כן, כן גברת קורנשטיין, קיבלת את הדג זהב? מה זאת אומרת את לא צריכה דג זהב? גברת קורנשטיין, זה דג זהב מעולף, תדעי לך. החתול של השכנים אכל אותו? אני מצטער לשמוע. טוב, לפחות היה לחתול מה לאכול. כן, כן את צודקת גברת קורנשטיין. כן, אני מתנצל. כן, מחר יהיה הרבה יותר בסדר. כן, סליחה. שלום. מה אתה מחייך, מה? מי שלא מנסה לא מצליח. אוי! אוי! אחד השעונים שלי מפגר בדקה. יציאת מצרים אתה צריך. מצרים וגבולים.